עד עכשיו שמענו אנשים שממוצע גילאים שלהם עומד על בטווח מסוים, אין מה לעשות. הגיע הזמן, אחרי שמענו את המבוגרים, לשמוע קצת את בני הנוער. לפני כחודשיים התחילו לעבוד חמישה בני נוער, יחד עם עורך הדין עדי ניב יגודה והתלמיד יוני מבורך, עם קבוצת תלמידים בנושאים האלה, הם שקדו ובדקו את כל הנושא של זכות הילד לפרטיות, זכות התלמיד, בנושא של יום הזכויות הילד הבינלאומי. אני אגיד את צביע בסוף, אל תדאגי, הכל מסודר, טובה. אז אני אגיד כבר עכשיו, מי שליפתה אותה גם, את הקבוצה הזאת, הגברת צביע אלגלי שיושבת שם, אבל אני גם מודה לך בסוף, צביע, תודה. אז אני רוצה בבקשה להזמין את הפאנל כדי לקצר בדברים. המנחים, עורך הדין עדי ניב יגודה והתלמיד יוני מבורך, בבקשה. התלמידים, אמיר מורדוב, אבירם יצחק, ניקולס מרונה, שני סולטני ודניאל בוזגלו, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו רוצים להתחיל למעשה את הפאנל של הבני נוער. אם עד עכשיו דיברו מבוגרים על מה לדעתנו הזכות לפרטיות ברשתות חברתיות צריכה להיות, תמיד מצאתי במחקרים שלי כמרצה למשפט רפואי שהדברים הכי מעניינים זה מה הקהל יעד חושב. מה בני הנוער עצמם חושבים, מה בני הנוער עצמם אומרים, איך הם תופסים את הזכות שלהם לפרטיות, ולכן לאחר ששמענו את מה שלמבוגרים יש לומר, אני חושב שהגענו לחלק שבו נשמע בסופו של דבר מה בני הנוער עצמם חושבים, איך הם תופסים את הזכות לפרטיות שלהם, ומה זה למעשה הגבולות האלה של הזכות לפרטיות. מתוך העבודה של בני הנוער לאורך התקופה הארוכה והמחקר שלהם, אנחנו ננסה לבדוק את הגבולות של הזכות לפרטיות, מה בכלל הבסיס של הזכות הזאת אם היא קיימת, ומה הם הסכנות. כי גם בתוך הסקר שיצא לי לראות רק בשעה האחרונה את הממצאים שלו, אנחנו תכף נוכל להעלות פה איזושהי אמירה, שלא בהכרח הסכנות שבני הנוער עצמם העידו בסקר שהם הסכנות של הזכות לפרטיות ברשתות חברתיות, יש אולי גם סכנות נוספות שלא בהכרח בני הנוער מודעים אליהם. ולכן אולי בתור התחלה יהיה לנו מעניין לבוא ולראות ולשאול מה בכלל הבסיס הזה שעליו אנחנו מדברים, מה זו בכלל הזכות לפרטיות? אז בעצם הזכות לפרטיות זה זכות שקיימת בחוק יסוד האדם וחירותו ומצוינת באמנה לזכויות הילד באופן ספציפי לילדים בסעיף 16 שבו מצוינת את חובת המדינה להגן על הזכות של הילד ולהגן על שמו הטוב. בעצם עם התפתחות הטכנולוגית האחרונה עם כל התקשורת והרשת החברתית, אז הפגיעה בעצם בפרטיות היא הרבה יותר גבוהה ויכולה לקרות בהרבה יותר בלי לשים לב. בעצם אתה יכול לפגוע בחברים שלך בלי שאתה בכלל מתכנן או אפילו בעצמך. ובגלל שהילדים הם המשתמש העיקרי ברשתות החברתיות, ועקב הסכנות הרבות שיש באינטרנט, אז צריך לשים יותר לב לסכנות והפגיעה, של הפגיעה בפרטיות. אמנת זכויות הילד שהזכרת, תוכל לפרט? מה היא? בעצם אמנת זכויות הילד זה אמנה שיש בה סעיפים שהן זכויות שחוקקו על ידי האום, והזכויות האלה בעצם נועדו להגן על הילד בגלל שאין לו גוף או מפלגה שיכולה לייצג אותו ולהגן עליו ועל האינטרסים שלו, ולכן האמנה הזאת חשובה, ובעצם גם צריך לידע את הילדים שיש להם את הזכויות בעצם את היכולת להגן על עצמם. אבל אתה אומר לנו אמנה ואתה אומר הזכות לפרטיות ואת כל זה יכולנו לשמוע כל הערב לפני כן, אבל אני רוצה להקשות עליכם ולשאול אתכם מה זו הזכות לפרטיות. כשאתם אומרים לי משהו נפגע, מה זה הדבר הזה שנפגע? מה זה הדבר הזה הזכות לפרטיות? איפה, מה זה הדבר הזה שנפגע לכם? דניאל. הזכות לפרטיות, עזוב את כל הסעיפי חוק וזה, כל אדם יש לו את הזכות לפרטיות, זו זכות ש... כל אדם מקבל בעצם היותו אדם, מעת לידתו. ברגע שמישהו בא ומתערב לי בחיים הפרטיים שלי, בין אם מדובר בהתערבות, אני רואה את זה בפייסבוק, שמישהו בא ונכנס
מתערב לי בדף הבית שלי, בוול, באום, בכל מיני דברים שקשורים לי לחיים הפרטיים, ולא רק בפייסבוק, בכל דבר בחיים, אני רואה את זה בתור התערבות ובתור משהו שלא צריך לקרות. את אומרת התערבות, אבל אני עוד פעם, אני אקשה לכם, ואולי את אומרת וול ואום, ואני לא בטוח שאני בעצמי בגיל שלי יודע מה הם המושגים האלה, אבל כשאנחנו מדברים על הרשת, ונער נכנס עכשיו לרשת, מעלה איזושהי אינפורמציה, מה הסכנות שהוא עומד בפניהם? סכנות מרובות, זה יכול להתחיל מווירוסים ודברים שיכנסו למחשב שלו מזה שהוא מוריד תוכן למחשב שלו, ובגלל הפרטיות שלו ושל אחרים כשהוא מעלה תוכן. באילו מקרים למשל ילדים יכולים לפגוע בזכות שלהם לפרטיות? המקרה הכי נפוץ זה שילד מפרסם תמונה עם מספר הטלפון שלו בפייסבוק ואומר תזרימו מספרים, ויש רשימה פתאום של 30, 40, 50 מספר לטלפון של אנשים אחרים, והם מפורסמים אצל מאות ילדים שאין להם קשר אותו אדם אפילו. יש עוד דרכים שילד יכול לפגוע בפרטיות שלו. יש למשל בטח כל מי שיש לו אפילו אייפון מכיר את זה, כל מי שיש לו פייסבוק, אפשר לעשות צ'קין. צ'קין, אני בערב כזה וכזה, במועדון כזה וכזה, צ'קין, יצאתי עם החופשה למשפחה, עם המשפחה לחופשה בהוואי, צ'קין לכל מקום. בא פורץ, רואה את זה, אומר, אוי, איזה כיף, הוא יצא מהבית, זה ממש נוח. מרוקן לכם את הבית, זה יכול לקרות בכל דבר. יש נניח בחורות, יש איזה בחור שמאוהב בהן, עושה צ'קין במסעדה כזו וכזו, הוא יכול לבוא ולעקוב אחריהן לכל מקום שהן הולכות. יש הרבה מאוד סכנות גם בדברים הכי קטנים שאנחנו עושים, ולא תמיד שמים לב לאן זה יכול להיות. זו דוגמה מצוינת, כי אנחנו רואים שמה שאת אומרת למעשה זה ש... יש פגיעות שלפעמים אנחנו פוגעים בעצמנו בלי שאנחנו מודעים אליהם, וכשאני מסתכל למשל על ממצאי הסקר, אז אני רואה שמדברים פה על פדופיליה וסוטים והשפעות רעות ושליליות וכן הלאה, אבל אני לא רואה שאף אחד מבני הנוער ממצב את אחת מהפגיעות העצמיות, החשיפה של המידע האישי, כפגיעה בפרטיות. אני חושב לדוגמה שזאת אחת מהבעיות הכי גדולות, שהמון פעמים ילדים לא מודעים לקלות המידע שאנשים אחרים יכולים לגשת אליה. לדוגמה, שאני מפרסם סטטוס, המון פעמים אני יכול לא להיות מודע לכך שחברות מסוימות, בעלי אינטרסים, אנשים מבוגרים, אנשים בגיל שלי, נחשפים למידע הזה ויכולים להשתמש. סליחה, יכולים להשתמש בו בכל קלות שהם רוצים. מה לדעתכם אפשר לעשות כדי למנוע דבר כזה? צריך לעשות שימוש? לפי דעתי, הפרטיות מתחילה באדם. זאת אומרת, אני יכול להחליט איזה מידע אני חולק עם העולם. ואני חושב שבשביל לצמצם את זה, לפחות במידה יעילה, צריך להגביר את המודעות לקלות שאנשים אחרים יכולים לגשת למידע שלך. תנו לי דוגמאות לפגיעות שבהם תלמידים נפגעו בבית ספר, בבית, שאתם יכולים לבוא ולומר לי, פה יש תלמיד שהזכות לפרטיות שלו נפגעה. דברים שאתם מכירים מהעולם שלכם. באשקלון היה מקרה, נפתח חשבון פייסבוק בשם רכילות אשקלון. ואני לא ארחיב בפרטים, אבל מה שנאמר שם, פרסמו כל מיני פרטים אישיים על עשרות ילדים משכבת הגיל שלי, וזה נגמר בפנייה למשטרה של מספר ילדות שנפגעו מזה קשה. אז אולי פה זה המקום של ההורים לבוא ולהסתכל במחשב מה שאתם עושים, לבוא ולהיכנס, לפקח, להגן עליכם, לא מתוך רצון לפגוע בכם, אלא דווקא מתוך רצון להגן עליכם? אני חושב שצריך להיזהר ולהגיד באמירה שהם פשוט צריך לבוא ולבדוק. אני חושב שצריך להיות יותר מבוסס על דיון משותף שמוסס על אמון. לדוגמה, אם אמא שלי חושבת שאני אפגע באינטרנט, היא יכולה לבוא ולגשת ולדבר איתי, ואני אשמח לשתף אותה. אבל אני חושב שפה הבעיה, אני חושב שהמון פעמים ההורים קצת מפחדים מהפער הזה, ובגלל זה המון פעמים הם די מגבילים את עצמם. מה קורה במידה והילד לא מסכים לשתף את ההורים? איפה בדיוק להורים מותר להתערב? איפה ההורים יכולים לשים את האצבע ולהגיד, כאן אנחנו צריכים לפלוש לפרטיותו של הילד? אני חושב שעדיין יש המון שלבים חשש לא מוגדר שהילד נפגע עד לממש התערבות פרטית. זאת אומרת, זה יכול להתקדם לאט לאט. זה יכול ללכת לפנייה למחנך, לחברים, לאנשים קרובים, ואחרי זה, אם רואים שממש אין ברירה, אני חושב שצערי, אני חושב שהזכות לביטחון עולה על הזכות לפרטיות במקרים קיצוניים, אבל בכל מקרה צריך להיזהר. הזכות לביטחון עולה על הזכות לפרטיות, קודם כל זו אמירה מעניינת שנאמרת על ידי נער, שהוא בא ואומר לנו המבוגרים, רבותיי, גם לזכות לפרטיות יש גבול, והגבול שלה זה כנראה הביטחון שלנו, אבל אני עוד פעם רוצה לשאול, באיזה מקרים תבואו ותגידו להורה, זה מצב שבו תתערב,
ואפילו באיזה מקרים אתם תערבו הורה של תלמיד אחר שאתם יודעים שהוא נפגע כתוצאה מרשת חברתית? כשנראה שהילד נתון בסכנה מאוד גבוהה. אם אני יודע שידיד שלי או חברה מאוד טובה שלי נתונה לסכנה, בין אם מדובר ברשתות חברתיות או בין אם מדובר עם סתם, עם כל השטויות שבני נוער עושים בגילנו, והיא מאוד מאוד חשובה לי, הוא מאוד חשוב לי, אני לא אסס ולא אחשב פעם אני ולך לדבר עם ההורים שלו. יש את חוק האפוטרופסות שהוא מעוגן בחוק, שאומר שעל האפוטרופסים של התלמידים, של הילדים, שזה לרוב ההורים, יש חובה עליהם לפעול לטובתו של הילד. עכשיו, מה השאלה? מהי טובתו של הילד? ויש פער לא רק בקטע הזה של המידע, של מה זה פייסבוק, מה זה מייל, איך מדליקים את המחשב, יש גם פער במהי הזכות לפרטיות, איך הדור שלנו רואה את הזכות לפרטיות מול הדור המבוגר יותר. והדבר הזה מאוד השתנה. אז אם נניח ההורים שלי מרגישים שאני בסכנה, או כל הורי אחר, או כל גוף אחרי אחר, יכול להיות שאני עצמי, בתור מנם שקול, שעוד מעט מקבל אזרחות, שכבר קיבלתי תעודת זהות, יכול להיות שאני לא רואה את זה בתור פגיעה בפרטיות שלי. יכול להיות שאני על התמונה שלי, אני לא רואה את זה בתור פגיעה בפרטיות, כי זו החלטה שקולה שלי. ויכול להיות שמישהו אחר כן יראה את זה בתור פגיעה בפרטיות שלי. אז בשביל למצוא את קו המשווה הזה, צריך באמת לבוא מתוך דיון, כדי להגיע לאיזשהו בסיס של מהי בעצם הזכות לפרטיות בעיני שני הצדדים. זה נפלא, כי הזכות לפרטיות היא למעשה דבר סובייקטיבי, כי מה שבעיניי פגיעה זה לא פגיעה בעיני אחר, אבל אם אנחנו מסתכלים על זה, את למעשה אומרת מה שבין היתר קבוע בתוך האמנה, זה לנו יש כישורים מתפתחים יותר משל ההורים שלנו. השתנות הדור הובילה לכך שהיכולות שלנו הן לא בהכרח היכולות של ההורים שלנו, ולכן יש איזה שהם פערים. והשאלה האם דווקא האינטרנט, יישומי המחשב, הרשתות החברתיות, זה לא יכולה להיות נקודת החיבור הממשק ביניכם לבין ההורים, מתוך לא רצון לפגוע, אלא מתוך רצון להגן, ואולי השיתוף פה זה הבסיס להגנה? אני חושב שבמקום שההורים יוכלו לישון בלילה כשהם לחוצים עם הילדים שלהם, מה הילדים שלהם עושים בפייסבוק, הם פשוט יכולים להיות או חברים שלהם בפייסבוק, או לדבר איתם ולקיים שיח איתם, בנוגע למה הם עושים ברשת החברתית. וגם הם מתחברים עם הילדים וגם הם יודעים מה הולך איתם ברשת החברתית בעצם. חלק מההורים חושבים ובטוחים שאחת הדרכים לעקוב אחרי הילד שלהם זה להיות חבר שלו בעצמו בפייסבוק. למי מכם חברים ההורים שלו חברים בפייסבוק? לי יש. הבנתי. דניאל, למה ההורים של החברים שלך בפייסבוק? אמא שלי פתחה פייסבוק לפניי, כן. היא בעצם הסבירה לי את כל העניין של הפייסבוק, כמה שזה נשמע מוזר. ואבא שלי הוצאתי את מרשימת החברים שלי לפני שנה והחזרתי בחודש האחרון. למה? כי הוא הבטיח לי אוטו. האמת שאנחנו יותר נותנים להורים שלנו להיות בפייסבוק. זאת אומרת, לפעמים אנחנו רואים שהסנקציה פועלת מצד הבני נוער על ההורים שלנו, הוא הבטיח לאוטו ולא קיים. לא, הוא יקיים, אבל זה היה בעיקר שאני אהיה חברה שלו בפייסבוק. אני רוצה רגע לחזור אותם לנושא של הפגיעות. אני מתוך, אני לפעמים פותח את העיתון ואני רואה שתלמידים עושים חרם על תלמיד אחר בפייסבוק. אני רואה מצבים שבהם מקרה שהגיע אליי להתייעצות משפטית, מישהי העלתה מידע לפייסבוק, היו לה חברים בפייסבוק, וכשהיא רצתה להתקבל לתפקיד מסוים בצבא, אמרו לה, עד לכאן, בדקנו, ראינו, מצאנו שיש לך איקס חברים שלמעשה יוצרים איזשהו חסם בפני התפקיד שלך, ולמעשה היא פגעה בפרטיות שלה עצמה מבלי שהייתה מודעת להשלכות של זה. והשאלה, האם אתם מכירים את הפגיעות האלה מתוך מערכת החינוך, חרם שנעשה בתוך רשת חברתית ומה ההשפעות, ואיך כבני נוער אתם מתמודדים עם זה? אני חושב שהדוגמה הכי בולטת זה הילד הזה שהתאבד בגלל ההקנטות שהיו בפייסבוק, שזה בעצם הפגיעה של עצמו בפרטיות הכי גדולה, כי הוא גם ניסה כאילו להגן על עצמו, אבל בכל זאת הוא לא כל כך ידע, הוא לא כל כך יכל להתמודד מול ההקנטות האלה. אבל חייבים להוסיף כולם מדברים פה על הפגיעה של בילדים ברשתות החברתיות. זה לא מתחיל ונגמר בפייסבוק. אם ילד מוטרד, זה לא מסתכם על הוול שלו, זה משהו שמתחיל הרבה יותר מוקדם. זה משהו בילד, בסביבה שלו, בהורים שלו, במצב שהוא נמצא בו. זה לא שמי שמתחבר על פייסבוק, אז הוא בסכנת חרם.
אם לילד אין פייסבוק, יש פייסבוק, זה לא משפיע על המצב החברתי שלו, זה לא משפיע על הסטטוס. אז אם מציקים לילד בפייסבוק, או שהוא נמצא תחת חרם, או שילד מוביל חרם על ילד אחר, לרוב אין לזה שום קשר לרשת החברתית, לרוב היא רק פלטפורמה. ואם אין את הרשת החברתית, אז הם ימצאו דרך אחרת. אבל בכל זאת, אני חושב שכן צריך להיות פיקוח מסוים, מצד גורם מסוים, על אותה פלטפורמה. כי בכל מקרה, העניין הוא שהיום... כשאתה אומר פיקוח, מי זה שצריך לפקח? מי שצריך לפקח, אני חושב שקודם כל זה צריך להיות בני הנוער עצמם. זאת אומרת, אני חושב שקודם כל המחויבות החברתית הזאת צריכה להתחיל מלפני. אם יש חרם לבן אדם מסוים, במיוחד בגילאים יותר בוגרים, אני חושב שזה יותר מובן מאליו לבוא ולעצור את זה בשלב שלפני הפייסבוק, ואם זה ממשיך הפייסבוק, אז גם תוך כדי הפייסבוק. ואחרי זה, אני חושב שזה צריך להיות חלק גם מהאחריות של ההורים, שזה באמת בהמשך לאותו קשר ישיר ודיון שהזכרתי מקודם. אבל אתם לא מרגישים שלמעשה האנונימיות הווירטואלית הזאת, האנונימיות שהיא לכאורה אנונימית, והריחוק מהמציאות פתאום פותח איזה שהם דלתות שבני נוער עכשיו מרשים לעצמם מה שהם לא היו מרשים לעצמם לעשות פנים מול פנים, כולל חרם. אני כן חושב שזה כן נותן לגיטימציה מסוימת, אבל קשה לי להגדיר שזה באמת מתחיל ונגמר בפייסבוק. אני כן חושב שבאמת הדרך העיקרית למנוע את זה על ידי פשוט לפקח על הפלטפורמה הזאת בדרכים יותר מודעות. זאת אומרת, לפתח את המודעות גם אצל בני הנוער, גם אצל גורמים בתוך מערכת החינוך, אצל מורים. לילדים לא היו בעיות חברתיות גם לפני הפייסבוק, לילדים לא היו בעיות חברתיות גם אחרי הפייסבוק. זה לא משהו שמוגבל לטווח הזה. זה לא משהו שמתחיל ונגמר בפייסבוק. עזוב בעיות חברתיות. נכון, אבל תעזוב את הבעיות החברתיות. דיברת קודם על הקשר בין הילדים להורים שלהם. אתה רוצה להגיד לי שעד גיל 15, לדוגמה, הכל היה מושלם, מערכת יחסים הייתה בנויה על אמון הדדי, והיה בה הגינות, והיה בה כבוד, וזה. יש אנשים שלא, ומאשימים בזה בהרבה פעמים את הפייסבוק. מה, אנשים מגיעים לגיל 15 ואומרים, מה, אתה לא משתף אותי בפייסבוק וזה. לפעמים מערכת יחסים שלהם, עם הורים שלהם, היא יותר מורכב. זה דבר שנבנה לאורך השנים, ולא בהכרח בגיל 15. ולכן יכול להיות שהתשתית פה זה הנושא של שיתוף ושיח בתוך המשפחה. נכון. כל הנושא של דיאלוג בין הורים לבני נוער. נכון. בנוסף, דיברת על גיל 15. באיזה גיל אתם חושבים שילדים צריכים בכלל לפתוח פייסבוק, צריכים להשתמש במערכת הזאת כדי לתקשר עם ילדים אחרים? גיל 13. יש גם הגבלת גיל. הגבלת גיל בפייסבוק. בתכלס לילדים פותחים בגיל 8. אתם אומרים גיל 13 כי כתוב שבגיל 13 אפשר לפתוח, אבל אתם יודעים גם שכתוב מה עם התקנון שימוש של הפייסבוק, והשאלה כמה מכם קראתם את התקנון הזה לפני שהתחברתם? אני לפני יומיים. אני יכול להגיד לעצמי שאני לא קראתי, ואני חושב שגם פה יש חלק מבעיה מאוד רצינית, שהמון פעמים הרבה יותר קל ללחוץ על כן קראתי ואני מאשר, ואחרי זה יש, אפשר הרבה יותר להיפגע בקלות בגלל שלא מודעים לאותם סכנות שכתובות שם, מוצרות שם, אבל פשוט אנשים לא מגיעים לשלב של לקרוא את זה. אני חייב לציין שכעורך דין אני אומר, אם מי שקרא את זה הבין את זה, אז אני מוריד לו את הכובע, כי מכל הדברים האלה שאנחנו רואים אפילו בבנק להפקיד 5 שקלים ומחתימים אותנו על משהו שברובנו אנחנו לא קוראים, וגם אנחנו קוראים אנחנו לא מבינים, השאלה האם התקנון הזה גם כתוב בשפה שהיא ידידותית למשתמש, זאת אומרת השפה שבני נוער מבינים גם את המשמעויות של מה הם מסכימים, כי להסכים זה הדבר הפשוט ביותר, השאלה אם יש לנו מודעות למה הסכמנו עליו. זה בטח לא מובן לילד בן 7 שבדיוק פתח חשבון, ברור שלא. מכיוון שזמננו יחסית קצר, אני רוצה... חנה שוורץ מעוניינת לשאול שאלה, כן. כן, יש לו השפעה. מה הם צריכים לעשות לגבי כל הנושאים האלה שזכות הילד לפרטיות וכו'? אתם יכולים להגיד גם דברים אחרים. יש להם השפעה, אבל בית הספר נתפס בשביל ילד בתור משהו שצריך להישאר רחוק מרשת חברתית. אין לנו כל כך קשר עם המורים שלנו ועם אנשי החינוך דרך רשתות חברתיות. אז בעצם כשמבית הספר באים לחנך אותנו רשת חברתית, אנחנו מרגישים שמישהו שלא מבין אותה בזה, בא לחנך אותנו. בעצם ההגדרה של רשת חברתית, אנחנו לא תופסים את הגוף, את בית הספר, בתור משהו חברתי. המורים שלי הם לא חברים שלי.
המנהלת שלי... לא, אני שאלתי איזה השפעה יכולה להיות לבית ספר להתנהגות שלכם ברשת החברתית. לא דיברתי על זה שמורים ייכנסו לרשתות שלכם ויבדו מה הם חייכים. אני חושב ש... האם לבית הספר יש השפעה ויכולת ולמורים יש החלטות שלכם? הם אמרו לך שלא... אני בכיתה י' א'. כיתה י' א' היא כיתה מאוד עמוסה בשבילי. אני מבלה בערך 10 שעות ביום בבית הספר. 8 שעות אני ישנה, בבית אני בין 5 ל-6 שעות, וגם אז אני עושה שיעורי בית. פחות או יותר. אנחנו תכף גם נפתח את זה לשעות מהקהל ולראות, אנחנו תכף נפתח לשעות מהקהל ולראות... אז מה לסיכונים תמיד יש. איזה השפעה אבל... לשימוש בסמים ואלכוהול? בדיוק, כמו שבית הספר מחנך אותי להתרחק מ... אנחנו תכף נראה אולי מה המקום של בית ספר. כמו שבית הספר מלמד אותי להתרחק מסיגריות. כמו שההורים שלי לימדו אותי להתרחק מאנשים שאני לא מכירה. בית הספר, ההורים, כל הגופים האלה יכולים לבוא ולומר לי שאני תקשיב, יש סכנות כאן וכאן וכאן. אבל אני לא חושבת שבית הספר צריך לדבר איתי רק על הסכנות, אלא גם על התועלת העצומה שאני מפיקה בזה. כי הכיתה שלי יודעת, למשל, שיש לנו קבוצה בפייסבוק, אנחנו מעלים סיכומים, אנחנו מעלים דפים, הכל. זה כלי ממש ממש חשוב בלמידה שלי. אז זה גם משהו שבית הספר צריך לציין, אם מדברים כבר על היחס של בתי הספר לפייסבוק. אבל אני כן חושב שבית הספר יכול לעזור להורים להבין יותר את הרשתות החברתיות. מעבר לעובדה שהוא מזכיר לנו רק את הסכנות שיש ברשת, ושוב, בנוסף לדברך, לא רק את היתרונות. אז אנחנו תכף נראה מה המקום של בית ספר, ולהשקפתי הנושא של בית ספר ורשתות חברתיות זה כל הנושא של חינוך לגלישה בטוחה. כלומר, זה צריך להתחיל כבר מכיתה א', שזה היום ילד בן 6 עולה למחשב ומתחיל לדבר, אבל תכף נשמע. אבל אולי ממש בדקות האחרונות שיש לנו, ב-2-3 דקות, מה המסר שאתם רוצים להעביר לחברים שלכם, למורים שלכם, למנהלים שלכם, ביחס לזכות לפרטיות ברשתות חברתיות? אני חושב שהמסר המרכזי שאני חושב שהוא הכי משמעותי, זה יותר לשים לב לפגיעה, לקלות שבפגיעה במיוחד ברשתות החברתיות, בפרטיות של החברים שלך, ובאמת לתת יותר תשומת לב לנושאים האלה. המסר העיקרי שלי זה הקשר בין הילדים להורים שלהם. אתם לא יכולים לצפות מהילדים שלכם, שבאמת יש 1,001,000 משפחות ש... הקשר בין הילדים להורים הוא לא כל כך טוב. אתם לא יכולים לצפות ממנו לבוא ולשתף אותו בחיים הפרטיים שלו, שאתם בעצם לא נותנים מעצמכם גם. אם הגעתם לגיל 15, עזבו, 14, שזה יחסית גיל מאוחר ודי שהילד התבגר וגיבש את התכונות שלו ואת האופי שלו. תנסו להתחבר איתו, תנסו לשתף איתו פעולה, אפילו שהוא יסבור ויסביר לכם על הפייסבוק. לבסוף זה ישתלם לכם, עדיף מאוחר מאשר אף פעם. האם אתם, כנערים שכבר ותיקים בחוויית הגלישה, אתם יודעים, גלשתם גם אתם, יש לכם טיפ מסוים לנערים וילדים יותר קטנים בנושא הגלישה באינטרנט? כן, אני חושב שהטיפ המרכזי, זה פשוט לפקוח עין ואוזן ולחשוב קצת פעמיים לפני שמפרסמים מידע, בגלל שלפי דעתי מידע, ברגע שהוא מתפרסם באינטרנט, נורא נורא קשה להוציא אותו משם. אני רוצה להוסיף שמאוד חשוב לקרוא את תנאי השימוש. הם ארוכים, הם מייגעים, אבל הם נותנים לך מידע על לאן אתה נכנס ומה יכול לקרות שם. אז לפני שאנחנו פותחים את זה רק לשאלות של הקהל, התחלת, אמיר, ודיברת על האמנה הבינלאומית בדבר זכויות הילד. אבירם, האמנה הזאת תלויה אצלך בכיתה? לא, האמנה הזאת לא תלויה אצלי בכיתה ולא באף מרחב בית ספרי, עד כמה שידוע לי. תשובה מעניינת. כן, שאלות. בתי ספר קודם כל. מאיזה בית ספר כל אחד? ברנקו וייס בית שמש. מקיף יוד ראשון לציון. מקיף ג' אשדוד. אורטן רונסון אשקלון. הגימנסיה הריאלית ראשון לציון. נציגות מה, כל הבית ספר בא. שנייה מופיעת את הגל. וכי הייתה אחרונה. אתם עוקים מהם. רבותיי, בסוף יש שאלה, אז בואו נהיה בשקט טיפה. תודה. הפכה לחלק מנורמה.
ברחוב הווירטואלי שלנו. מאידך גיסא, אני שומעת אתכם, ואני שומעת אתכם מדברים באופן מאוד ברור שזה דבר, זאת אומרת שזה חלק מחייכם, זה חלק קבוע מאוד בחייכם, כמו שהמדיום הטלוויזיוני הפך להיות חלק מאוד איזה, אבל אני לא שומעת את הקטע שמה אתה עושה, איפה המוט שלכם של הזהירות, אם אתם קוראים על חבר שנמצא במצוקה? איפה הרגישות, הסנסורים שלנו כחברה הולכים לאיבוד בעקבות התרבות התקשורתית שהכל בסדר, ואז לא מזהים גם מצוקות. ואז אם מישהו מכם שומע על איזושהי בעיה, על חבר במצוקה, איפה הרגישות החברתית להתריע? אני לא חושב שהיא דווקא הולכת לאיבוד. זהו, זה לא כל כך הולך לאיבוד. יש דברים שאף אחד לא רוצה שההורים שלו יהיו חברים שלו ברשת. זה טבעי ונורמלי ומקובל. גם אני לא רציתי שאימא שלי תקרא את המוצרים שלי. למרות שאתה לא רוצה. אבל זה לא משנה, אף אחד לא רוצה את זה. העניין הוא מה רמת הערנות שלכם ואיפה אמות המידה שלכם. ופה אני חושבת שזה מאוד חינוך, עם תפקיד מאוד גדול, הן בבית הספר והן אצל ההורים. ולדעת איזה עוד מצוקות תרבותיות. אני חושב שזה פחות רגישות חברתית, זה יותר רגישות מוסרית. כי אתה יותר חושב על החבר שלך עד כמה הוא בסכנה, ואז אתה בעצם מחליט לפי, אבל כל אחד לשיקולו, שכל בן אדם הוא אינדיבידואלי. אז כל אחד חושב לפי עמות מוסר שונות, אם זה מצב שהוא צריך לדווח עליו או לא. אבל בסופו של דבר, אני כן חושב שברגע שאני אראה שאחד מהחברים ברשימת חברים שלי בפייסבוק יסיים סטטוס מדאיג, אני קודם כל אפנה אליו, ואם אני רואה שזה לא ממשיך, אז אני כן אפנה לגורמים שכן יוכלו לעזור לו, אולי לחברים יותר קרובים שלו, ואם מקרים נורא קיצוניים, אז ליועצו בבית ספר, כל הדברים האלה. אני כן חושב, אני כן מסכים שזה נהיה די מקובל לפרסם מידע באינטרנט, אבל אני לא חושב שזה מחייב גם שנהיינו חסרי רגישות כלפיו. זאת אומרת, זה בסדר, אני לא בטוח שזה בסדר לפרסם סטטוסים שמכינים מידע כל כך רגיש כלפי כל אחד, אבל אני עדיין לא אומר שזה אומר שכולם מתעלמים מזה. אפשר רק להוסיף משהו? אני דווקא חושבת שהרגישות החברתית מגבירה את הערנות שלנו, כי פעם אנשים, רגע חברים, אם לא הייתי בתקופה של הפייסבוק ולא הייתי חלק מזה, אם היו חברים קרובים, הם היו מדברים איתי, ואנשים אחרים לא היו יורדים איתי לרמת האינטימיות הזו. עכשיו כשיש לי גישה להרבה יותר אנשים, לדעתי רמת הערנות של כל אחד כלפי אנשים עולה, כי אנחנו יודעים הרבה יותר אחד על השני. אז יש לנו אפשרות גדולה יותר לזהות מצב מסוכן ולעזור לו. אני חושב שהתנאים השתנו, אבל הרגישות החברתית עדיין איתנו. יש לנו זמן לעוד שתי שאלות. כן. אני מבין שאתם מנסים לשמור פה על הזכות שלנו לפרטיות, אבל בכל מקרה, אני רוצה שחברים שלי יודעים שעברתי טסט ראשון, או שאנשים יראו שהייתי בכותל בירושלים פעם ראשונה בחיים שלי, ואני רוצה לשתף את זה עם החברים שלי. איך בכל מקרה הייתם כאילו נותנים לי את הכלי הזה לשים גבול בפרטיות והשיתוף, ואני רוצה לשתף, ואני גם רוצה שלא להיפגע. אני חושב שאתה צריך בעיקרון להתמקד, גם אני מסכים, יש לי פייסבוק מתפקד, פעיל, אם יש מקומות מעניינים שנמצא, אני כן עושה צ'קינג, אני לא מפחד לעשות כל דבר ברשת חברתית, אבל כן צריך לשים לב, לפתוח קצת עיניים ואוזניים ואת הראש, ולשים לב מתי עוברים את הגבול, ומתי המידע שאתה מפרסם עלול לפגוע בך בחזרה. ואם אתה רוצה להגביל את המידע שלך, אז לפייסבוק, לדוגמה, יש כלים שאתה יכול להגביל, להציג רק לחברים ודברים כאלה. בגוגל פלוס אתה יכול לבחור להציג למעגל ספציפי וכולי. ואם עברת טסט ראשון, אז כל הכבוד. אבל קצרה כזמננו, כן. שהייתי פה ושם, כל מיני סביבתות במהלך היום שקוראים לכם
שכילדים אנחנו לא בדיוק מעדכנים בגיל ההתפרקות את ההורים, ואני מאוד שמחה להיות שותפה באיזשהו חלק מאוד מאוד מעשי בחיים של בנים, של בני נוער ומתבגרים, ולא תמיד אוהבים לבוא בסוף היום ולסתכל ואיזה פה ואיזה שם, אז זה ככה. ויש עוד איזשהו צד חברתי, אני חושבת שהרבה מאוד הורים לא חשופים לכל החוויות החברתיות שבן נוער עובר, ואז הצד לתוך הפייסבוק מגלה עולם מאוד מאוד מעניין להורים. יש לנו זמן לעוד שאלה אחת אחרונה. כן. תודה רבה, אנחנו... מכיוון שזמננו קצר ותם, אז אני רק רוצה קודם כל לומר המון המון תודות, גם בראש ובראשונה לבני הנוער שעבדו קשה. לבני הנוער שעבדו קשה ולא יושבים פה כרגע, אבל יושבים בתוך הקהל שגם להם מגיע... המון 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 תודה לצביה שיושבת ושותפה מלאה פה לכל מה שנעשה, ותודה לכם. ותודה לעדי ולעיוני. תודה לעדי.